בוקר טוב לשר המשפטים, חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. בוקר אור ספי, בוקר טוב איליל, וכמובן גם למאזינים. הקשבת לדברים של גבי אשכנזי, שדיבר בין היתר על כך שזו ממשלה שאם תקימו אותה לפי המאוויים שלכם, תישען על סמוטריץ' שמדבר נגד להטאבים, שמדבר נגד שילוב נשים בצבא. תגובתך. יש בין סמוטריץ' לביני מחלוקות רבות, כמו שיש מחלוקות ביני לבין חברים נוספים בקואליציה, אך המחלוקות הגדולות יותר הן סביב העניינים הגורליים עם החברים באופוזיציה. את המחלוקות האלה ננהל כפי שניהלנו, אגב, בממשלות האחרונות. אני קורא לציבור הימני הליברלי לא להצביע לסמוטריץ', לא להצביע למפלגות האחרות. מי שחשובות לו, מי שהוא ימני וחשובות לו חירויות להטאביות, אני חושב שיש עבורו בחירה אחת בלבד והיא הליכוד. אז בוא באמת נדבר על הדברים שאמר חבר הכנסת ליברמן. למעשה הוא נשמע השבוע בהקלטה מ-2013 אומר שהוא מתנגד למצעדי הגאווה בחוצות הערים. אני חושב שאילו איש ימין היה אומר את האמירות הללו כפי שקרה בעבר פליטות שליליות כלפי להט"ב, אז היינו רואים את סדר היום משתנה לחלוטין למשך שבוע. אבל היות שמי שאמר את זה הוא שותף פוטנציאלי של לפיד וגנץ ולהחליף את נתניהו, והוא אף חתם איתם על הסכם עודפים, אז זה עובר, אני לא אגיד מתחת לרדאר, הנה עובדה, אנחנו מדברים על זה בשידור, אבל כמעט מתחת לרדאר. בואו נאמר, לא באותו אופן שזה היה מתקבל אילו זה היה איש ימין. אז רק ניתן את הקרדיט לערוץ לחדשות 12 שהביאו את ההקלטה הזאת. אנחנו רוצים גם להשמיע לך, יניר קוזין. רק אילי, ברשותך, כדי לתת את התמונה המלאה, אני זוכר שכשאנחנו הקמנו את גאווה בליכוד ב-2011 וליווינו בין היתר גם את הכנסת ה-19 שליברמן היה שותף בה, כל יוזמה להטאבית שעלתה לוועדת השרים לענייני חקיקה זכתה לתמיכתם של הליכוד, של יש עתיד ושל התנועה, ולהתנגדות נחרצת של הבית היהודי ושל ליברמן, ישראל ביתנו. החריג היחיד היה פעם אחת שיאיר שמיר הצביע בעד איזשהו עניין להטאבי, אבל הוא מיד חזר להצביע נגד. וזה מראה לנו בעצם בוועדת שרים, הרי זו לא משמעת קואליציונית, אלא שם קובעים מה תהיה המשמעת הקואליציונית. זה מראה בעצם איפה ליברמן באמת עובד. לא ליברל מאזן החדש כפי שהוא מנסה להציג את עצמו, אלא הומופוב מאזן הישן. אז אם באמת אנחנו עוסקים בנושאים הלהט"בים, גם יניר קוזין, כתב התחום הפוליטי שלנו, נבר בארכיון, ואני רוצה לפנות אליו. יניר, מה מצאת? שלום אליל, שלום ספי. כן, אז מצאנו דיון משנת 2005, דיון בוועדת חוקה. הדיון נסוב סביב מקום הרבנות הראשית בכל מה שקשור לנישואין בכלל, ונישואין גם ביני אותו המין. מתפתח שם דיון לגבי האם צריך לערב את הרבנות או צריך לאפשר נישואים אזרחיים, ואז חבר הכנסת יולי אדלשטיין, אנחנו מדברים על שנת 2005, מבצע השוואה בין נישואים בני אותו המין לבין חתולות. בואו נשמע. אני אמרתי בגלוי שבשונה למשל מן הניסויים של אותו מין, שאני רואה את זה בחומרה רבה, ואני חושב שהצעד הבא יהיה ניסויים עם חתולות גם, אבל אתה אמרת בעוד 100 שנה, אני אומר בעוד 5 שנה. כן, אז אומר חבר הכנסת אדלשטיין, אני חושב שאני מתנגד לעניינים של ניסויים חד מיניים, עכשיו זה ניסויים חד מיניים, עוד מעט זה יהיה גם ניסויים עם חתולות. הדיון, איך נאמר, די מנומנם בוועדת חוקה, יש לא מעט חברי כנסת בחדר, לא הרבה מרימים את הראש, חוץ מחברת הכנסת אתי לבני, שאומרת, רגע, על מה אנחנו מדברים כאן, תשמעו את הדברים שאומרת, ותשמעו גם דברים שאומר חבר הכנסת מיכאל איתן מהליכוד, שבעצם מצדיק אמירות כאלה. הניסויים בני אותו מין זה לא ניסויים עם חתול. זה לא ניסויים. מה קרה? אני מבין שצריך להיות תמיד פוליטיקלי קורקט. מותר להחזיק בדעה אחרת. זה יכול להמשיך. הכל מותר. כל מה שהוא אמר, הוא אמר שזה מוביל, הוא לא אמר שזה זה. הוא אמר שהיום זה כך, הוא אמר מכאן לבא, זה יכול להיות בדיוק. מיקי בדיוק ירד לסוף דעתי, והרבה דברים שנאמרים גם על ידך בוועדה הזאת לא מקובלים, אבל אני מכיר בזכותך לומר אותה. יניר, תודה. תודה, יניר. תודה מלך, שר המשפטים אמיר אוחנה. תגובתך. זה מ-2003. גם ליברמן זה לא מאתמול. כלומר, 16 שנים. אני מבטיח לכם שאילו...
14. אני מבטיח לכם שאילו היינו הולכים לשנות ה-70, היינו שומעים אמירות חריפות יותר, אבל יולי יואל אדלשטיין, הוא יושב ראש הכנסת הראשון שביוזמתו, באישורו, במשך יום שלם, יום להטאב בכנסת, שכל, כמעט כל ועדות הכנסת מקיימות דיונים בנושאים הלהטאבים. אנחנו ברכנו אותו על זה בגאווה בליכוד, אנחנו מברכים אותו על זה. אני חושב שגם הוא עבר שינוי בעמדות שלו מאז, אמרתם 14 שנים. זה שינוי שעבר יולי אדלשטיין ב-16 שנה, ליברמן עבר ב-4 שנים. אז זהו, שאני לא קונה את זה, משום שליברמן עד לאחרונה, כפי שאמרתי, הביע התנגדות לכל הנושאים הלהט"בים. הוא גם היה, כידוע לכם, בממשלות, כפי שאמרתי, שבוועדת השרים הצביע נגד. אז, ואגב, אני לא שמעתי אותו בקולו אומר איזושהי התבטאות חיובית בעניין הזה. אני שמעתי אחרים מדברים מטעמו, אבל בקולו לא שמעתי. אז בוא רק נקריא את תגובתו באמת של יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין. הוא אומר, אני מברך על כך שקהילת הלהט"ב הצליחה להכניס למודעות הציבורית התייחסות אחרת לחיים חד מיניים. לפני שנים ספורות אף הייתי יושב ראש הכנסת הראשון שקידם ציון של יום זכויות הלהט"ב בכנסת. נכון. אני מאמין בזכות של כל אדם לחיות כראות עיניו ואמשיך לשמש אוזן קשבת לצרכי הקהילה כמו כל קהילה אחרת במדינת ישראל. מובן שלא הייתה כל השוואה, לא הייתה כל כוונה להשוואת המבקשים, ובכל מקרה אמירה שלא הייתה צריכה לאמר, כך אומר חבר הכנסת יולי אדלשטיין, כלומר הוא חוזר בו ובאמת מצר על הדברים. ובהמשך לזה השר אוחנה. אני מרשה עצמי להוסיף ברשותכם, שאני חושב שלהקמה של גאווה בליכוד ולפעילות שלה בתוך התנועה, בתוך תנועת הליכוד עם כל חברי הכנסת והשרים, הייתה גם השפעה על השינוי הזה. ואני חושב שזה דבר חיובי שלא ראיתי אותו קורה בישראל. אז הנה, בדיוק בנקודה הזו, אני רוצה לשאול אותך, אדוני. אני מדגיש, לא ראיתי אותו קורה בישראל ביתנו. אז אני רוצה לשאול אותך, הרי בסוף זה בהכרח יעמוד בסתירה. או ממשלת חרדים, ממשלת ימין חרדים, שזו השאיפה הטבעית שלכם, זה מה שאתם אומרים, או ממשלת אחדות, שיהיה יותר קל לקדם זכויות להטאבים, בין היתר זכויות להטאבים, לא רק. מה יותר חשוב לך, מה אתה רוצה יותר? אתה, אמיר אוחנה, באופן אישי. אז אני אשיב. קודם כל, אני רוצה להגיד שלא בהכרח זה נכון מה שאמרת. זה בהכרח נכון, כשסמוטריץ' והחרדים יושבים בממשלה לא תקדמו כלום, אתה יודע את זה. ברשותך, אני אסביר למה לא. משום שאם התנאי לממשלת האחדות הוא אביגדור ליברמן, אז הרי כשהוא קידם את ברית הזוגיות, לא, בחייך, שר המשפטים, אתה לא מאמין לזה באמת. אתה חושב ש... רגע, מה שאתה אומר לנו בעצם, שאביגדור ליברמן יהיה גורם מעכב משמעותי יותר למימוש זכויות להטאבים מהמפלגות החרדיות ובצלאל סמוטריץ', אתה באמת מצפה שנאמין לזה? זה לא מה שאני אומר. חד משמעית, המפלגות החרדיות ובכלל המפלגות הדתיות הן אכן מכשול בדרך לחירויות להטאב. נו, אז מה תעדיף? אם מישהו תולט יעבור בליברמן, אז חשוב שידע... אז לא, אז עזוב את ליברמן בצד, ממשלת אחדות, אני שואל אותך מה תעדיף? שים את ליברמן בצד. ממשלת אחדות הזו שאתה מדבר עליה היא הבנויה על הציר של ליברמן, אני צודק? לא בהכרח אגב. לא בהכרח. תלוי במספר המנדטים בכנסת הזו שנבחרה באפריל. לליכוד וכחול לבן, ביחד 70 מנדטים. לא בהכרח. אז רגע אחד. אז ככל שזה תלוי בליברמן, קודם כל בואו נבהיר את הנקודה הזאת. אבל אני שואל אותך, לא ביקשתי פרשנות פוליטית, ביקשתי את העמדה הערכית שלך על העניין הזה. ספי, אם אתה לא רוצה לאפשר לי להשיב, אז הנה, בבקשה, אני מאפשר לך. אז אני אומר, ככל שממשלת האחדות שעליה דיברת תלויה על ליברמן, חשוב לדעת שכשהוא קידם את ברית הזוגיות, הוא החריג ממנה את הלהט"בים. כלומר, ברית הזוגיות לא ללהט"בים. אוקיי, אבל אמרת את זה, אבל עכשיו לתשובה לשאלה שלי. עכשיו אני עונה לך, אבל ספי, בחיית, כאילו, תן להשלים משפט. באמת. אתה שאלת אותי, האם הנושאים הלהט"בים חשובים לך, התשובה היא בוודאי שכן, ואני מנסה לקדם אותה מתוך התנועה שלי, מתוך הליכוד, ואני גם פועל באופן מאוד נחרץ בעניינים האלה. אני רוצה להגיד לך שהממשלה היוצאת על חרדיה וימניה היא גם הממשלה שנתנה הכי הרבה תקציבים. יפה, אבל אתה מסכים איתי שיהיה יותר קל בלי סמוטריץ' והחרדים לקדם זכויות להט"בים? אז אני שואל, האם תעדיף ממשלת אחדות? עדיין לא קיבלתי תשובה. יהיה הרבה יותר קל לעשות זאת לו הליכוד יקבל 61 מנדטים. האם אני בונה על זה? לא, אבל הליכוד
הליכוד לא יקבל 61 מנדטים. עכשיו, רגע, אתה מבקש ממני גם דבר נוסף. אתה מבקש שאני אוותר על כל הדברים הנוספים. למשל, יש את הנושא המדיני-ביטחוני, שהוא בעיניי, במדינת ישראל המאוימת הקטנה, הוא הנושא המרכזי. שעל פיו רוב הישראלים בוחרים את החלוקה. אבל ממשלת אחדות עם כחול לבן לא גורמת לך לשום ויתור מדיני. בוודאי שכן. איליל, בוודאי שכן. תוכנית טראמפ תונח על השולחן. גם הליכוד וגם כחול לבן כנראה יסכימו לה. והנה, פתרנו את כל הבעיות. איליל, אני עונה לך. כאשר יאיר לפיד, ראש הממשלה המיועד של כחול לבן, אומר שבכל תרחיש 70-80 אלף יהודים יגורשו מבתיהם. את רוצה להגיד לי שזה משהו שאני יכול לחיות איתו? אני אומר לך חד משמעית לא. התשובה היא אז לא. אז אתה אומר בעצם לחברי הקהילה הגאה הבוקר? אף יהודי, אף יהודי לא יגורש מביתו, אף יהודי לא יפונה. אנחנו אומרים את זה. כאשר המנהיג השני של כחול לבן, גנץ, דיבר בזמנו בהשלמה עם הסכם הגרעין, כלומר צריך לראות איך אנחנו לא סליחה, זה היה מחילים גם לפיד, אותו. גם לפיד דיבר בהקשר הזה, אנחנו עמדנו נחרץ, נתניהו עמד נגד העולם כולו ובסופו של דבר גם ניצח והביא לביטול הסכם הגרעין. אז אתה אומר לחברי הקהילה הגאה שנושאים אליך עיניים שתהיה נציגם, גם נציגם, אתה גם עושה דברים אחרים, אני, ויש לך עמדות בקשת של דברים. אני ממש לא רואה בך אמיר אוחנה, אני ממש לא רואה בך אך ורק נציג של הקהילה הלהט"בית, אבל מה שאתה אומר להם, רבותיי, לי כרגע יותר חשוב הנושא המדיני, ולכן אני מעדיף לזנוח או לשים בקרן זווית כרגע את האפשרות של קידום דרמטי של הנושאים האלה, כי אולי יאיר לפיד יפנה 80 אלף תושבים יהודה ושומרון. אולי. אבל זה נכון, אבל זה נכון גם ללהט"בים שמצביעים לשמאל, משום שאחרת, איך אתה מסביר את העובדה שהם קראו לא להיכנס לממשלת אחדות? הרי ממשלת אחדות בזמנו, כשדובר על המחנה הציוני, עם 24 מנדטים, כן? ממשלת אחדות כזאת, שכמעט קרמה עור וגידים כידוע לחשפי, הייתה יכולה להביא בשורה בנושאים של דת ומדינה. אלא שמה הם התנו את זה? הם אמרו, אנחנו רוצים התקדמות במסע ומתן המדיני. כלומר, גם לשיטתם יש נושאים חשובים יותר. אפילו לשיטתה של המנוחה, עליה השלום, שולמית אלוני, שנכנסה לממשלת אחדות עם שס, לממשלה עם שס, ומה היא אמרה אז כששאלו אותה את השאלות הללו? היא אמרה, בשביל תהליך השלום אני מוכנה ללכת עם שטריימל. אז בוודאי שמי שחושב שהנושא הלהט"בי הוא הנושא המרכזי החשוב ביותר, אז אתה יודע, אני חולק עליו. אני אינני מסכים. טוב, בוא נתקדם. יש נושאים רבים, ובמדינת ישראל המאוימת, הגורלית, שבה חווינו כבר תקופות, ואז אני שירתי בשירות הביטחון הכללי, בזמן האוטובוסים המתפוצצים ובתי הקפה והקניונים והמסעדות, וראינו את הנערות של אדם שהיו ברחובות, כן, יש נושאים חשובים, לא פחות. בג"ץ פסל אתמול, או הקפיא אתמול, את מינוי המנכ"ל המשפטים, משרד המשפטים חדש, וגם מתח ביקורת. הוא אומר, זה סותר חזיתית את פסיקת העליון, אפילו הייתה לו ביקורת מרומזת על היועמ"ש שאפשר לך להזיז מתפקידה את אמי פלמור. מה אתה אומר על זה? אני מודה שהסיטואציה היא די אבסורדית. אני קיבלתי אחריות על משרד עם למעלה מ-5,000 עובדים, עם עשרות יחידות, עם כמה וכמה סכסוכי עבודה, עם יוזמות ורפורמות מרחיקות לכת שאמורות להיכנס לתוקף, ויש להן השלכות לוגיסטיות, השלכות של משאבי כוח אדם. וכרגע אין מחלוקת על שני דברים. אבל אתה שר בממשלת מעבר, אי אפשר להתעלם מזה. 100%, וממשלת מעבר אין לה אחריות, אני לא נושא באחריות, אני אמור לשבת ולחמם את הכיסא. המציאות איננה יודעת מה זה ממשלת מעבר, המציאות מתקיימת וצריך לנהל את המשרד. כרגע יש מנכלית יוצאת שאין מחלוקת, שאיננה מעוניינת להמשיך בתפקידה, והשר איננו מעוניין שהיא תמשיך בתפקידה. בעיקר השר איננו מעוניין. יש מהצד השני, איליל בבקשה, יש מהצד השני מנכל שאין מחלוקת על כישוריו והתאמתו לתפקיד, ועדה מקצועית של נציבות שירות המדינה שבחנה זאת, ואני יכול להגיד לך, בחנה זאת בדקדקנות וביסודיות, מצאה אותו יותר ממתאים לתפקיד. אבל אין מנכ״ל כרגע. זו בעיניי סיטואציה אבסורדית. ולמה אין מנכ״ל? משום שהתנועה לאיכות השלטון מבקשת לדקדק האם התקיימה במלואה הנחיית היועמ"ש, כאשר היועמ"ש בא ואומר, אני עומד מאחורי התהליך, אני מגבה את המהלך, אנחנו חושבים שהוא נכון. אבל הכלל, בוא נעשה סדר. מה שאומרת פסיקת בג"ץ בינתיים, היא אומרת, בממשלת מעבר כדי להחליף מנכ״ל, אתה צריך צורך חיוני דחוף. נכון. יש צורך חיוני דחוף בעת הזאת, או היה צורך חיוני דחוף בעת הזו להחליף את המנכ״ל, אני אשמח אם תשתף אותנו ותאמר לנו מהו.
התשובה היא כן, ואני אומר לך את מה שאני אמרתי גם לנציבות שירות המדינה בהקשר הזה. מהרגע הראשון שנכנסתי לתפקיד הבנתי את הצורך במה שהמחוקק הכיר בו כמשרת אמון לצורך משרת המנכ״ל. המחוקק הכיר בזה, זה לא משהו, זה לא המצאה חדשה. אגב, רוב השרים שמגיעים ממנים מנכ״לים למשרדיהם, מנכ״לים שהם משרת אמון. וכך התחיל התהליך בעצם שהבשיל לכדי אישורו של המנכ״ל המיועד, אופיר כהן, עורך דין, אלוף משנה במילואים, צריך להגיד אופיר כהן, שבאמת זכויותיו רבות במישור הציבורי, ואין בו אבק של רבב. אגב, אף אחד גם... לא, אבל איזה פעולה דחופה מקיים משרד המשפטים בימים של ממשלת מעבר, אין ועדת שרים לחקיקה, כלומר, הדברים המשמעותיים שאתה יכול ורשאי לעשות במסגרת תפקידך כשר משפטים, לא ניתן לעשות אותם בתקופה הזו, אז מה דחוף כל כך? אז אתה צודק חלקית, אכן הפעולות שעושה שר המשפטים בתקופה הזאת אינן כמו הפעולות שהוא עושה בשגרה, שכוללות גם את ועדת שרים לחקיקה, גם את הוועדה למינוי שופטים וכו' וכו', אבל כן יש דברים שקורים ממש as we speak בעוד אנו מדברים, והם, כפי שאמרתי, ניהול עשרות יחידות, למעלה מ-5,000 עובדים, עם ההשלכות של הכניסה לרפורמה. הכל נכון, אבל מה המנכ״ל החדש יספיק ללמוד בחודש שהוא בתפקיד? הרי זה מלכתחילה היה מהלך כמעט... אז אם ככה, קודם כל, למה חודש בתפקיד? כלומר, ההנחה... כי אם הוא ייכנס עכשיו, יש עוד חודש בחירות, ומי יודע אם אתה תהיה שר המשפטים אחרי הבחירות? תראה, החיים עצמם זמניים, אז במובן הזה... אני אקבל את מה שאת אומרת, אבל כרגע אין שום דבר במינוי שלי שמוגדר כזמני, אלא אני שר המשפטים לכל דבר ועניין, והאחריות גם היא איננה זמנית, האחריות שעל הכתפיים שלי היא לניהול השוטף של המשרד עם כל ההשלכות. יש באמת רפורמות ענקיות שעומדות בפתח, תקנות סדר הדין האזרחי שמעתם עליהם, אני מניח, או שקראתם עליהם, זה רפורמה אדירה שמערכת המשפט כולה נערכת, מתכוננת, ואנחנו רוצים לדעת האם לקבל החלטה על הערכתן, כלומר להאריך את הכניסה שלהם לתוקף למועד מאוחר יותר, או שיכנסו לתוקף עכשיו בפברואר באמצע שנת משפט עם כל ההשלכות שיש לזה. אנחנו בוחנים את הסוגיה הזאת בכובד ראש. יש את הרפורמה של חוק חדלות פירעון שיש לה השלכות חברתיות אדירות, וגם יש לה משמעויות תקציביות, יש לה משמעויות של כוח אדם. כל הדברים הללו אינם מחכים רק מהטעם שמדובר בתקופת בחירות, אלא הם דברים שקורים במציאות. ניהול של בני אדם, ניהול של לוגיסטיקה, אלה דברים שאינם ממתינים לאחרי תקופת הבחירות, הם דברים שקורים במציאות. ולכן אני שוב אומר, אני ניצב במצב שהוא די אבסורדי, ואני מקווה ומאמין גם שאנחנו נצליח לקדם את הנושאים הללו במהרה. אני רוצה לשאול אותך, כשאתם מצטרפים לבקשה לפסול את הרשימה המשותפת, את כל הרשימה המשותפת, כן? לא חברי כנסת בודדים מבלד, גם את אנשי חדש. כן. צריך להבין מזה שיש לכם בעיה עם ייצוג ערבי בכנסת? ממש לא. אגב, בתוך תנועת הליכוד אני חייב להגיד לך שיש קבוצות פעילות, גם של יהודים, אבל גם של לא יהודים, גם של ערבים, גם של דרוזים, גם של רבים נוספים. אני חושב שהדרישה הזו לגבי התנועה הערבית המשותפת שמבוססת על אמירות ועל דברים ועל מעשים של חלק מחבריה, בעצם מסתמכת על חוק יסוד הכנסת שבסעיף 7א קובע שלא תתמודד רשימה לכנסת אם יש במעשיה או במטרותיה במפורש או במשתמע אחד מאלה: א', שלילת היותה של ישראל מדינה יהודית ודמוקרטית. כבר אני אומר לך, אף אחד מחברי הרשימה המשותפת לא מוכן לקבל שישראל היא מדינתו של העם היהודי. אף אחד מהם לא מוכן לקבל את זה. ב', הסתה לגזענות. וג', תמיכה, גם אם בעקיפין, במאבק מזוין במדינת ישראל. וכשאתה שומע את האמירות של חלק מהחברים הללו, אני חייב להגיד לך... בתנאים שאיימן עודה מציב היום בידיעות אחרונות, הוא אומר רק ביטול חוק הלאום, כל השאר, תנאים שקשורים למגזר הערבי. כשאת שומעת את האמירות של חלק מחברה, לא רק הערבים שבהם, אני מדגיש את זה, לא רק הערבים שבהם, אז אתה מבין שזו מפלגה שאין לה מקום בכנסת. להגיד לכם שאני תולה תקוות גדולות בכך שגם ועדת הבחירות וגם בית המשפט העליון יפעל בהתאם לרוחו וללשונו של סעיף 7א, אני לא תולה תקוות גדולות, כך ראינו לפחות בעבר, אבל אנחנו את שלנו חייבים לומר. שתי נקודות אחרונות, כי אנחנו ככה מתקרבים לסיום. שוב, ירי לעבר יישובי עוטף עזה, גם הלילה. תגובה צהלית רפה, ככה, סביב 1 בלילה. ובעוד כמה שעות, השליח הקטרי צפוי להיכנס עם הכסף, להעביר כספים לחמאס, כאילו לא קרה דבר.
אנחנו נמצאים, כידוע לכם, בסבב ארוך, סבב ארוך מול עזה, שכולל תמיד על כל פעולה תגובה שגובה מחיר כבד. אני רוצה להזכיר לכם שבשנה וחצי האחרונות, כשאנחנו בסבב הזה, למעלה מ-300 מחבלים נהרגו. אבל אין לנו ספק שככל שהסבב הזה יימשך והשקט יופר, בוודאי עבור תושבי עוטף עזה, אבל לא רק עבורם, אנחנו רואים כמובן את הטילים ארוכי הטווח שנמצאים ברשות חמאס, אז אנחנו נגיע לסבב נוסף שבסופו אין לי ספק שידו של צהל תגבר ותהיה על העליונה, לא בלי מחירים, אני מדגיש, לא בלי מחירים, יהיו גם לנו מחירים, וכנראה שלאחר הפעולה הזאת שתהיה פעולה מרחיקת לכת ו... אבל יכול להיות שראש הממשלה לא יוצא למבצע צבאי בגלל הבחירות? אבל איליל, בלי לסיים משפט, ועמוקה בהיקף שלה, אין לי ספק שיהיו שנים של שקט, שנים כמו שהיו למשל אחרי צוק איתן, אבל זה לא יהיה פתרון במרכאות לסוגיית עזה, משום שאני סבור שאין לעזה פתרון זולת הרתעה, ואנחנו כאמור מתקרבים לנקודה הזו שבה אנחנו נחדש, נרענן, נחזק את הרתעתנו. לא, אבל איליל שאלה שאלה טובה, ואגב, לגיטימי להשיב שכן. האם אתה חבר הקבינט הרי, כשר המשפטים אתה יושב בקבינט. באמת. האם ממשלת ישראל נמנעת מתגובה משמעותית יותר בעזה בגלל הבחירות המתקרבות? הגיוני לחלוטין שכן, אבל תאמרו את זה. אז אני אומר לך שאין שום קשר בין מערכת הבחירות לבין השיקולים הביטחוניים. אני חושב, אדרבה, שאילו היה אפשר להאשים את נתניהו בשיקולי בחירות, אז אתה יודע, אז היה... לא, אני חייב להגיד לך שאני לא הייתי רוצה שיתנהל מבצע צבאי בעזה ערב בחירות. זה נראה לי מאוד מסוכן, אבל בסדר. השאלה כן או לא מבצע צבאי היא מנותקת לחלוטין משאלת הבחירות. אילו נתניהו היה רוצה לנקוט במה שנקרא מדיניות בחירות, אז היינו כבר בתוך עזה ונותנים להם בראש, אתה הרי רואה מה הבייס קורה. אתה רואה שנתניהו נמצא בעניין הזה באימות עם הבייס סביב הנקודה הזאת. אז אני חד משמעית קובע, ראש הממשלה והקבינט לוקחים את השיקולים שלהם באופן מקצועי, אנחנו שומעים את גורמי המודיעין, אנחנו שומעים את השבק, את ראש אמן, את הרמטכ"ל, ואנחנו לחלוטין, הנושא של בחירות לא עולה בכלל לקבינט. השר אוחנה, שאלה האחרונה ותענה בבקשה בקצרה. אתמול השר אלי כהן חתם על הסכם עם דרום קוריאה, הסכם סחר חדש שמחריג את רמת הגולן ויהודה ושומרון, וזה אחרי שרק לפני כמה חודשים אתם ובראש היה שר התיירות יריב לוין ניהלתם מאבק נגד Airbnb בגלל שהם רצו להחריג את הדירות ביהודה ושומרון מחוץ לאתר או להחריג אותם בצורה אחרת. איך זה יכול להיות? ל-Airbnb אסור להחריג את יהודה ושומרון, וישראל עושה יד אחת עם ממשלת דרום קוריאה, והן חותמות על הסכם שעושה בדיוק אותו דבר? את שואלת שאלה נהדרת, שאני מודה שגם אני הייתי רוצה לשמוע את התשובה עליה, אבל אני חושב שהיא לא מופנית לגורם הנכון, אני לא הייתי מעורב לא במהלך הזה, לא מכיר את הפרטים מספיק כדי לענות לך מבלי לשלוף תשובה מהשרוול, ואני לא רוצה לשלוף תשובה מהשרוול. תודה. שר המשפטים. הבטחתי קצר, זה היה קצר. שר המשפטים אמיר אוחנה, חבר הקבינט המדיני-ביטחוני של ליכוד, תודה רבה לך. בוקר טוב. תודה רבה לכם, והמשך יום טוב, סוף שבוע טוב.